נכון, יש כמה ירוק. טוב, אז ברור לנו שהפיגוע הזה ככה מחדד את כל נושא הפוטנציאל והמוטיבציה בהיבטי הפח"ע, בטח במעברים. אני חושב שהכוח פה פעל בצורה מדויקת, מקצועית, תוך כדי דילוג עד השלמת הפעולה הנדרשת לנטרול המפגע. מסיימים את הטיפול, פותחים את המעבר, ממשיכים את העבודה. אירוע שהסתיים בצורה טובה מאוד, בהתאם לחיילות, למקצועיות, לתרגולות. ליכולות של הכוחות המשולבים פה, אז יישר כוח לכולם, תודה.